אני שמח לפתוח את התדרוך מאת עמיתי מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון בנושא כיצד נתפסות בעולם הבחירות בארצות הברית. אני מבקש מהשואלים למיניהם שמפנים שאלות אל משתתפי המושב הזה להפנות את זה דרך פונקציית הצ'אט ולא דרך ה-Q&A. אנחנו נתחיל עם האלוף משנה דוקטור ערן לרמן, סגן נשיא המכון. הוא שימש כסגן למדיניות חוץ ועניינים בינלאומיים במועצה לביטחון לאומי. הוא מילא תפקידים בכירים בצה"ל, במודיעין הישראלי, באמ"ן. שימש במשך 8 שנים כמנהל המשרד לישראל והמזרח תיכון של הוועד היהודי האמריקאי. הוא מלמד היום גם בתוכניות של מכון שלם, של מרכז שלם, וגם באוניברסיטת תל אביב. הוא מומחה ליחסי חוץ ישראל ומזרח תיכון, הוא טוען שהוא צבר, דור שלישי בארץ, הוא בעל תואר דוקטור מלונדון סקול אוף אקונומיקס, וגם בממשך הקריירה קיבל MA מהרווארד. ערן, המבט מירושלים. תודה, יש הוכחות, יש תעודת הלידה של סבא שלי בירושלים, זה בסדר. אבל יש אנשים שטוענים שרוב השנים האלה, קצת המבטא שלי נעשה טיפה אנגלי, אבל טוב, לגופו של עניין. צריך להתחיל במונח העברי העתיק והטוב, הכרת הטוב. החגיגה שפה ושם נשמעת של נפטרנו מטראמפ, אני יכול להבין מה השורש שלה מביתים מסוימים של התנהלותו, של אישיותו. יש סוגיות מסוימות שנוגעות לכל המין האנושי, כמו התחממות כדור הארץ, או הלגיטימיות של התמודדות מדעית עם תופעה כמו הקורונה, שבאמת טראמפ השאיר רושם מאוד קשה, בעייתי, מצטבר במבט לעתיד. אבל לנו כישראלים יש גם על מה להודות על 4 שנים האלה, שגם יצרו, ועוד יותר מדויק להגיד, הציפו והמחישו מציאות שבה ישראל היא גורם שהעולם מתייחס אליו אחרת מאשר דרך הפריזמה הצרה של השאלה הפלסטינית. וזה בא לידי ביטוי בהתנהלות של טראמפ, זה בא לידי ביטוי גם במקומות רבים אחרים, והייתה הזנה הדדית בין המרכיבים האלה, וזה בהחלט אולי משהו שעוד במידה מסוימת נתגעגע לחלק מהמרכיבים שלו. כמובן הצעד הגדול, הדרמטי של העברת השגרירות לירושלים, על כל מה שגלום בזה, צריך לזכור שזאת חקיקת קונגרס מלפני 25 שנה, אבל הנה עכשיו, כשכבר מצטרפות לזה צעד אחרי צעד עוד ועוד מדינות, בדיוק באותו יום קיבלנו את הבשורה על מלאווי, זה בין הדברים שבסופו של דבר ייזכרו לשבחו של האיש עם כל מה שנלווה לכהונה המאוד מורכבת הזאת. ויחד עם זה, מול הערך של הכרת הטוב, צריך להציב גם את הערך, או שני ערכים, שגם להם צריך לתת את הדעת. האחד הוא חובתה של מדינת ישראל, בראייה לעתיד, לשמור על העיקרון של bipartisanship, שבזירה האמריקאית. כל עוד עתידנו כרוך במידה לא מעטה במערכת היחסים, מה שנקרא היחסים המיוחדים עם ארצות הברית, יש חשיבות גדולה מאוד לכך שמדינת ישראל תקיים מערכת יחסים בריאה, איתנה, עם שני צידי המתרס הפוליטי בארצות הברית. זה נעשה, זה לא רק בעידן טראמפ. שני העשורים האחרונים, זה הלך ונעשה יותר ויותר קשה. יש גרף מאוד נשים שאפשר לראות אותו, תחפשו בגוגל תחת, stunning visualization, המחשה, של השסע הפוליטי בארצות הברית, של הפולריזציה בארצות הברית. אתם רואים לך קונגרס שפעם הצביע פחות או יותר אותו דבר, ובמיוחד זה בלט דווקא בנושאים הרלוונטיים לנו, נושאי מדיניות החוץ, עם ניואנסים ימינה ושמאלה, הולך ומתפצל, הולך ונעשה גוש כחול וגוש אדום, עם פחות ופחות
מרחב משותף. הכיתוב הזה הוא בעיית יסוד בחיים האמריקאים, הוא אתגר מהמעלה הראשונה לממשל ביידן עכשיו, שלפחות צריך לנסות להיות הנשיא, לא של 75 מיליון האמריקאים שהצביעו בשבילו, אלא גם של 70 ומעלה מיליון האמריקאים שהצביעו בשביל טראמפ. וזה אתגר מהמעלה הראשונה למדינת ישראל, לנסות בכל זאת להחזיק דריסת רגל איתנה של תמיכה משני עברי המתרס. זה הולך ונעשה קשה, זה מחייב מאמץ. ובהקשר הזה צריך להזכיר עוד ערך אחד נוסף, והוא אחדות עם ישראל. עם ישראל, לעניין זה, הוא היום, אני קורא לזה ציפור עם שתי כנפיים, כנף ישראלית גדולה, כנף צפון אמריקאית גדולה, ורוב בניינה ובניינה של יהדות ארצות הברית, עד כמה שזה קשה להרבה ישראלים לקבל, תמך בביידן מסיבות היסטוריות עמוקות שטבועות בתודעתה ובזהותה של יהדות ארצות הברית, או בכל מקרה של הזרמים שמהווים עדיין את הרוב הגדול של יהדות ארצות הברית. חשוב מאוד, בשנים האחרונות היה מתח לא פשוט, לא רק בגלל טראמפ, אבל לא במעט בגלל העניין הזה של היחס כלפי טראמפ, בין ישראל לבין מרכיבים משמעותיים של יהדות ארצות הברית. אם נצליח, אם נשכיל, לנצל את הנסיבות שנוצרו כדי לגשר על הפער הזה, ולבנות מחדש שותפות אפקטיבית עם יהדות ארצות הברית המאורגנת, זה יכולה להיות איזושהי ברכה שתצמח ממה שקרה. כי הייתה סכנה, אני רוצה להצביע עליה, שארבע שנים נוספות של זיהוי טוטלי של ישראל עם צד אחד של המפה הפוליטית, היה הופך את הקרע הזה לבלתי הפיך. ודווקא ביידן וקמלה האריס, שלשניהם יש רקורד ברור בסנאט, שאלה יותר קצר, שלא מסתרע על חמישה עשורים, של הצבעה עקבית בעד ישראל בשאלות שבאמת חשובות לנו, סיוע הביטחוני והתמיכה המדינית הבסיסית, הדפוס, דווקא כאשר הם בשלטון יהיה קל יותר לבודד את האלמנטים הרדיקליים והבעייתיים מאוד, באגף שמאל של המפלגה הדמוקרטית, מה שקוראים לפעמים the squad, הרביעייה, אילהן עומר ורשיד אטלייב ואלכסנדר אוקסיו קורטס, וחבר הקונגרס החדש שהדיח את אליוט אנגל במחוז שלו בניו יורק, והאלמנטים האלה יותר רדיקליים במפה הפוליטית האמריקאית, וכמובן ברקע היהודי, ברני, שלא מתכחש ליהדותו, אבל מאוד מאוד ביקורתי כלפי מדיניות ישראל הנוכחית, ברני סנדרס, אם אפשר, דווקא אדמיניסטרציה דמוקרטית מתונה יכולה לסייע בנטרול של האלמנט הזה שהיה הולך ומתחזק בתנאים של כיתוב שמחריף והולך. אז צריך להסתכל על זה גם לצד תחושת הצער על כך שידיד מובהק יעזוב את הבית הלבן ב-20 בינואר, צריך גם להסתכל בתקווה על כך שידיד ותיק מאוד ייכנס לבית הלבן, ואמר את זה כבר ראש הממשלה, אולי הוא לא יזדרז להגיד את זה, אבל הוא אמר את זה. וזאת גם ידידות אישית ותיקה מאוד, וגם מחויבות מוכרת וידועה של, של, של ג'ו ביידן, שהוא אגב אדם מעניין בפני עצמו, שעבר טרגדיות אישיות נוראות, אשתו וביתו נהרגו בתאונת דרכים, כשהוא היה סנאטור צעיר מאוד, אחד הצעירים ביותר אי פעם, בראשית דרכו, ולפני כמה שנים נפטר בנו הבכור מסרטן, הוא איש שהתמודד עם טרגדיות, אולי זה נותן לו איזושהי סגולה של הבנה ואמפתיה, שלא תזיק במשימה שעומדת לפניו עכשיו, שהיא לנסות לאחות את הקרעים של החברה האמריקאית. ברקע, כמובן, ההלם של מגפת קורונה הרבה יותר קשה מאשר כאן בארץ. התמותה בארצות הברית היא פי 100
מאשר בארץ, שאוכלוסיית ארצות הברית גדולה משלנו פי 40. זה לא דבר קל ערך. כמה מילים נדמה לי על האנשים שאנחנו יכולים כבר לסמן אותם כאנשי, כנראה כאנשי מפתח בממשל, שלו, לפחות שניים מוכרים לי כידידי ישראל מובהקים. שרת, קודם כל בעצם, היועץ לביטחון לאומי ויד ימינו של ביידן בתחום מדיניות החוץ, יהיה ככל הנראה טוני בלינקן, אנטוני בלינקן, איש בן 58, משפחה יהודית, ולא רק זה, אלא שהוא מנישואי השניים של אמו, שאליה הוא הצטרף בפריז כשהוא היה ילד, היו למי שמוכר להרבה ישראלים מספרו אוף החול, שמואל פיזר, יהודי ניצול שואה שעבר את אושוויץ ומחנות נוספים ושרד, ואחר כך הצליח לשקם את חייו ולהפוך להיות עורך דין משפיע בולט בזירה הצרפתית. בלינקן גדל למעשה כבנו החורג, אבל מדבר עליו ברגש רב. הוא גדל בצילו של אדם שהוא ניצול שואה, ואני מעריך שהדבר הזה יטבע את חותמו גם בהתנהלות שלו. הוא מוכר לישראלים רבים מאוד, והוא מוכר כידיד. מי שמשמע מושמע כמועמדת בולטת לשרת ההגנה, מישל פלורנוי, גם היא מוכרת היטב מתקופות כהונה בתפקידים בכירים פחות ב-DOD, במשרד ההגנה האמריקאי, ואני חושב שיש סיכוי ראוי ששיתוף הפעולה הביטחוני, שדרך אגב היה, המשיך להתקיים בצורה די מקיפה ואפילו מורחבת, גם בתקופות של מחלוקות עם ממשלים קודמים בנושאים מדיניים, בנושא הביטחוני, הייתה כמעט תמיד תמיכה אפקטיבית. אני חושב שאפשר לצפות לזה גם בהמשך. מי יהיה שר החוץ אנחנו עוד לא יודעים, אני, תרשו לי לנחש שזה אולי כנראה לא תהיה סוזן רייס, אחד השמות שנשמעים זה של ברנס, ביל ברנס, לא דווקא חסיד גדול של מדיניות ישראל, אבל דיפלומט מקצועי ומנוסה מאוד. נחיה ונראה, לא צריך להיסחף מעבר לזה לניחושים. בסנאט עדיין יהיה כנראה רוב רפובליקאי, אני אופתע מאוד אם בבחירות החוזרות בג'ורג'יה הדמוקרטים ינצחו בשתיהן. זה לא נראה לי עולה בקנה אחד עם הדפוס שאמריקאים בדרך כלל נזהרים, לא, אם הם יכולים, לא להעצים מדי מפלגה אחת על חשבון האחרת. ובמקרה כזה, הדרכו של ביידן תהיה כרוכה בעבודה משותפת עם אדם שהוא מכיר היטב ועובד איתו היטב, מיץ' מקונל, כמנהיג הרוב בסנאט, והאינטרסים של ישראל יהיו מעוגנים ומוגנים בעמדה של הסנאט, שברוב הנושאים המרכזיים של מדיניות החוץ משקלו גובר על זה של בית הנבחרים, ובכל מקרה הוא יכול לעמוד על המשמר. הדמוקרטים לא התחזקו בצורה גורפת בקונגרס, ההפך, הם אפילו נחלשו גם בבית הנבחרים, אם כי לא איבדו את הרוב, והמשמעות היא מסר מאוד ברור שהציבור האמריקאי עדיין לא רוצה לראות רדיקליזציה של הפוליטיקה הדמוקרטית, וכל זה יש לו משמעות עמוקה עבור מדינת ישראל. מה עומד על הפרק? השאלה האיראנית, תהיה מחלוקת. אבל אני מרשה לעצמי להעלות איזה ניחוש מעניין, שביידן ייכנס לדיאלוג עם בעלות הברית, וישמע מדמות מובילה היום במעגל המערבי, ממקרון, שבאיראנים צריך לטפל ביד קשה. זאת הייתה עמדתה של צרפת גם מול אובמה, והייתה איזושהי נכונות מצידם להציע תיקונים ושינויים משמעותיים בהסכם הגרעין. אם ארצות הברית תתיישב עכשיו לנסות לגבש עמדה משותפת של בעלות הברית המערביות, שימו הצידה את רוסיה וסין, יכול להיות שזה יוביל לדרישות מהאיראנים שהן יותר משמעותיות ממה שהיה על הפרק
בלחץ של קרי לסגור עסקה. גם המנוף על האיראנים הרבה יותר חזק היום ממה שהוא היה אז בגלל מצוקותיהם. בנושא הפלסטיני בוודאי שיהיה מוזיקה אחרת, אבל אני לא אופתע אם משהו מתוך המורשת של טראמפ, של מסמך טראמפ, של ההיגיון שביסודו, איכשהו ימצא את דרכו גם ללוגיקות של הממשל החדש, הרבה תלוי בנו. במדינת ישראל, אני מרשה לעצמי אפילו להגיד, במכון שלנו ובמה שיש לו להגיד בעניין הזה. כי מה שברור לגמרי זה שהתפיסות הישנות, מה שאני קורא לו ה-EKP, ה-Everybody Knows Paradigm, שכאילו הניע את תקופת אובמה, עבד עליו הכלח. נקודה מדהיגה זה הנושא של היחס כלפי מצרים ואפילו סעודיה, לא שאנחנו... אני כבר מסיים. זה, לא שסעודיה היא בבת עינינו, אבל היא הכוח המניע מאחורי חלק מהשינויים שראינו בחודשים האחרונים, והיחס של ביידן כלפי סיסי וכלפי מוחמד בן סלמן עשוי להיות בעייתי ומחייב שמירה, עמידה על המשמר בקצה שלנו. ואם לסיים בחיוב, נדמה לי שלא במקרה ארדואן עוד לא ברך אותו. ואילו מיצוטאקיס ונשיאת יוון היו נדמה לי הראשונים אחרי טרודו לשגר ברכה, מהסיבה הפשוטה שבנושא שחשוב לנו מאוד של מאזן הכוחות במזרח הים התיכון, עמדתו של ביידן קרובה מאוד ברוחה לעמדה של ישראל, יוון ואחרות שרואות בדאגה את השאיפות הטורקיות, אבל עוד נרחיב בזה. תודה. תודה רבה, אירן. נעבור עכשיו לגברת מיקי אהרונסון. היא דבר, איך רואים את תוצאות הבחירות במוסקווה. גברת אהרונסון, שרתה במטה לביטחון לאומי במשרד ראש הממשלה, תקופה ארוכה, ובכלל זה בתפקיד ראש חטיבת מדיניות חוץ במזכירות המדינית. היא חוקרת ומרצה בתחומים רבים, ביניהם מדיניות רוסיה במזרח תיכון, סיוע חוץ לרשות הפלסטינית, מעורבות הצבא בקבלת החלטות הנוגעות לביטחון לאומי. היא בעלת תואר שני מאוניברסיטת ברמינגהם, ותואר ראשון מהאוניברסיטה העברית ביחסים בלאומיים וספרות אנגלית. מיקי. תודה אפרים, ערב טוב, תודה רבה לכל מי שהצטרף היום להקשיב לנו. הבחירות בארצות הברית היו נושא שמאוד מאוד מעניין את מי שיושב במוסקווה, וכיוון שהזמן שלי מוגבל, אני אתחיל ישר מהסוף. את מי הרוסים העדיפו בבחירות? זה לא משנה, זה בכלל לא משנה, כי רוסיה באופן כללי צופה מול ארצות הברית, בעיקר למשברים ולבעיות ולא להזדמנויות. לא משנה מי יבחר. לרוסים ברור שהאמריקאים, למרות האתגרים הסיניים, למרות הקורונה, למרות האתגרים הכלכליים, ברור לרוסים שארצות הברית היא עדיין הגורם הדומיננטי במערכת הבינלאומית, וככזה גורם שישפיע רבות על התרחשויות במערכת הבינלאומית שנוגעות ישירות לרוסיה. אבל ברור לרוסים שבגלל הרוח הנושבת בוושינגטון, הרוח הקרה מאוד הנושבת בוושינגטון, והסנטימנט האנטי-רוסי בקרב גופי המודיעין האמריקאים וגופי הביטחון האמריקאים, הסיכוי להתקרבות בין מוסקבה לוושינגטון הוא נמוך מאוד. שר חוץ של רוסיה, סרגי לברוב, נשאל על הבחירות בארצות הברית ועל זהות המועמד המועדף ומה דעתם על הבחירות, והוא אמר שלמדינה, לרוסיה, אין ציפיות מנופחות לשיתוף פעולה עם הנשיא החדש שיבחר באשר הוא. לברוב אמר גם שרוסיה תכבד כל בחירה של העם האמריקאי, והיא מוכנה לשיתוף פעולה בונה, אבל היא ריאלית בנוגע לסיכויים לשיתוף פעולה כזה. סקר עצמאי יחסית שנערך ברוסיה, הראה שגם רוב הרוסים חושבים באותה צורה, ויש להם ציפייה מאוד נמוכה עכשיו אנחנו יודעים שביידן נבחר, אבל גם קודם, מביידן, מטראמפ, לא היו להם הרבה תקוות. ההנחה של ההדפה הטריוויאלית של טראמפ ברוסיה, אני רוצה לשים שם איזשהו סימן שאלה. אומרו כל הזמן שטראמפ טוב לרוסים. עכשיו, הרטוריקה של טראמפ הייתה מאוד חיובית, הוא דיבר על רצון להתקרב, הוא החמיא מאוד לנשיא פוטין, הוא אמר שאין הוכחות על מעורבות רוסית בבחירות ב-2016, אבל ההתנהלות שלו בפועל הייתה מאוד מאוד לא חיובית כלפי מוסקווה. בתקופתו
הסנקציות על רוסיה הורחבו מסנקציות ביטחוניות ופיננסיות גם לסנקציות על סקטור האנרגיה, בעיקר על הפרויקט שאמור להוביל גז מרוסיה ישירות לגרמניה ולא לעבור באוקראינה. האמריקאים ביטלו הסכמים לבקרת נשק, הסכמים הדדיים, והם תקפו את אסד בין חסותה של רוסיה, מה שממשל אובמה נמנע מלעשות. טראמפ מאוד מאוד נזהר לגבי שיתוף הפעולה שלו עם רוסיה, כי במהלך, הנושא הרוסי היה מאוד חשוב במהלך הקמפיין האמריקאי, וביידן קרא לו הכלבלב של פוטין אפילו, והוא מאוד מאוד נזהר שלא להיחשב כמשתף פעולה עם הרוסים. עכשיו, ביידן לעומת זאת, אנחנו עוד נראה כמובן מה הוא יעשה, אבל הרטוריקה שלו כיום כלפי רוסיה במהלך הקמפיין היא מאוד מאוד לוחמנית. לפני כחודש, ביידן אמר שהוא מאמין שסין היא מתחרה רציני מאוד לארצות הברית, אבל שרוסיה היא יריב ומהווה את הסכנה הגדולה ביותר לביטחון הלאומי האמריקאי. ומכאן אנחנו מתחילים היום. עד 2014 ביידן מאוד תמך בפתיחות כלפי רוסיה, בהתקרבות כלפי רוסיה. מה קרה ב-2014? רוסיה נכנסת לאוקראינה ומספחת את קרים. ומאז ביידן בעצם מתהפך ביחסו כלפי רוסיה, הוא תומך בסנקציות, הוא תומך בגישה הרבה יותר קשוחה. אם אנחנו מנסים להסיק מהאמירות שלו במהלך הקמפיין ובשנים האחרונות, למה אפשר לצפות מהממשל האמריקאי החדש, קודם כל בחודשים הקרובים אני מאמינה שהם יעסקו בעיקר באתגרים פנימיים, והנושא הרוסי יטופל, אבל לא יהיה בקדמת הבמה. בכל זאת, הוא לא צפוי לוותר לרוסים בנושאים גלובליים, כמו אוקראינה, כמו ההתנהלות כלפי מזרח אירופה, פולין למשל, או הרצון של רוסיה לחזור למועדון ה-G8, מועדון המדינות ה-G8, שהיא נזרקה ממנו אחרי שהיא סיפחה את קרים. ביידן לא צפוי לוותר בהיבטים האלה. באיזה תחומים הוא צפוי ללכת לקראת רוסיה? אולי בנושא אמנות והסכמים דו-צדדיים לבקרת נשק, יכול להיות שהוא יעריך אותם, או יחדש את ההסכמים שארצות הברית בתקופתו של טראמפ נטשה. יכול להיות, אירן ציין את זה, שבאיזושהי צורה תחת פיקוח ושינויים, יכול להיות שביידן יחדש את הגישה הדיפלומטית כלפי איראן, ויחזור בצורה כלשהי להסכם ה-JCPOA, הסכם הגרעין מול איראן, שרוסיה בעצם הייתה אחת מהשושבינות המרכזיות בזירה הבינלאומית שהובילה אותה, את ההסכם. יש ציפייה גדולה מאוד מביידן להתקרב שוב חזרה לאירופה ולנאטו, ולחזק בעצם את החזית המערבית. צעד כזה יתפס ברוסיה כמנוגד לחלוטין לאינטרס הרוסי, כיוון שהרוסים מעוניינים להרחיק ולמשול, להרחיק בין חברות המערב, בין חברות נאטו, ובעצם לפורר באיזושהי מידה את הברית הזאת, שבמוסקבה מאמינים שהיא באופן שוטף וללא הרף, פועלת נגד רוסיה ונגד אינטרסים רוסים ברחבי העולם. מה מעניין אותנו? המזרח התיכון. הכלל שיכול בעצם להסביר הכי טוב איך במוסקבה יתפסו צעדים של הממשל האמריקאי החדש, הוא כלל משחק סכום אפס. כלומר, רווח אמריקאי בינלאומי יתפס כמו הפסד רוסי, ואני מתכוונת ברחבי העולם. אם ארצות הברית, למשל, תקרר את קשריה עם טורקיה, חי ידבר על זה, ביידן ידוע בגישתו המאוד מאוד ביקורתית כלפי ארדואן, כלפי הגישה הפן-אוטמנית שלו, אין לי ספק שהרוסים יזרמו פנימה, וכל מה שהאמריקאים ישחררו בהקשר הטורקי, הרוסים יזרמו ויתפסו. יש לנו הרבה מאוד דוגמאות מזה מעבר. במצרים, כשהסיסי, גנרל הסיסי עלה לשלטון, והאמריקאים היססו אם לעשות איתו, לא סתם היססו, סרבו למכור לו אמצעי לחימה, כי הוא עלה לשלטון באמצעים לא דמוקרטיים, בהפיכה, לא משנה שהוא הוריד מהשלטון את האחים המוסלמים, הרוסים לא חיכו ומיד חתמו על חוזה למכירת אמצעי לחימה
רוסים למצרים בסכומים של מיליארדים. עכשיו, בנושא הפלסטיני, רוסיה בעצם עד היום הייתה המעצמה שהציפה את הנושא הפלסטיני בזירה הבינלאומית, בעצם אולי המדינה, המעצמה האחרונה שבאמת עשתה את זה. היא פועלת להביא לפיוס פנימי בין הפלגים הפלסטיניים, היא פועלת לשמר את הסוגיה הפלסטינית על סדר היום, לפחות באופן תקשורתי, והיא טוענת כל הזמן שעד שהסוגיה הפלסטינית לא תיפטר, המזרח התיכון כולו יישאר רדיקלי, כאילו לא היה מה שנקרא אביב ערבי. ובעצם כל מה שיקרה במזרח התיכון כפוף להסדרה של הסוגיה הפלסטינית. עכשיו, אם רוסיה מאוד מאוד רוצה להיות במדינות, במועדון היוקרתי של המדינות המתווכות, גם בסוגיה הפלסטינית, היה בארצות הברית תחת ביידן, תנסה לחדש איזשהו תהליך של הידברות בין ישראל לפלסטינים, או להגיע לאיזושהי הסדרה של הסוגיה הזו, רוסיה תלחץ מאוד להיות חלק מהמתווכות. אם ישאירו אותה בחוץ, כמו שקרה כבר למשל בוועידת בחריין, שאמריקאים יזמו תחת טראמפ בהיבט הכלכלי להסדרה מול הפלסטינים, הרוסים ישמשו כספוילר, אין לי ספק שהם ינסו להפריע, ישללו, גם תוכנית טראמפ שלרוסים לא היה כל חלק בה, הם לא הוזמנו אפילו לטקסים הסמליים, הם ישר יצאו נגד התוכנית, אמרו שהיא פוגעת בפלסטינים, לא מסייעת לשום דבר ורק תפגע בהתפתחויות במזרח התיכון. ראינו את זה גם בהסכמי אברהם, ההסכמים עם בין ישראל למדינות המפרץ, הרוסים נשארו בחוץ, לא שיתפו אותם, והם שחררו איזושהי ברכה רפה שאומרת שהסדרה ושלום זה טוב, אבל יש כאן סיכוי משמעותי לפגוע בהסדרת הסוגיה הפלסטינית, ולכן צריך להיזהר. אני מניחה שכל מדינה נוספת שתחתום על הסכם נורמליזציה עם ישראל, הרוסים יתפסו את זה כהפסד וכמשהו שנעשה על חשבונם. שוב, אני חוזרת לעיקרון משחק סכום אפס. אם ארצות הברית תביא להסדרה עם מדינות נוספות, מבחינת הרוסים זה הפסד. לגבי איראן שאלתה פה, לרוסים יש אינטרס מסוים שתהיה הסדרה, שתהיה חזרה להסכם הגרעין מול איראן, שהאירוע הזה ייפטר בצורה דיפלומטית וכן יחזרו ל-JCPOA. אבל לא יותר מדי. חברות זה טוב, לקרב את איראן וקצת להקל עליה, אבל אם תהיה התקרבות ופתיחות גדולה מדי כלפי איראן, במוסקבה זה נתפס כבעל חשבונה. כי היום רוסיה היא המוציאה והמביאה מול איראן, ואם ארצות הברית והמערב באיזושהי צורה ייפתחו כלפיה, הדבר הזה ייתפס במוסקבה בפירוש כבעל חשבונה. יש לי זמן לעוד הערה קטנה על התערבות בבחירות, או שנשאיר את זה לשאלות, אפרים? אני לא שומעת. אני אשאיר את זה לשאלות, אבל אני אסכם בציטוט אחד קטן של ביידן, שבעצם מסכם, לדעתי, בצורה מאוד עצובה, את מה שאפשר לצפות ממערכת היחסים בין ארצות הברית לרוסיה בשנים הקרובות. ב-2011 ביידן התראיין לעיתון ניו יורקר, ואמר, וסיפר על פגישתו עם פוטין. והוא אמר הוא אמר לפוטין, אני מסתכל בעיניך ואני לא חושב שיש לך נשמה. ופוטין הסתכל עליו חזרה לדברי ביידן ואמר, אז אנחנו מבינים אחד את השני. תודה רבה. תודה רבה למיקי. אנחנו נעבור עכשיו למבט מפריז. קבל דיווח על כך מדוקטור עמנואל נבון. דוקטור נבון הוא מרצה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטת תל אביב, הוא במרכז הבינתחומי בהרצליה, הוא עמית בכיר בפורום קהלת, הוא פרשן בערוץ i24 News, הוא פרסם 3 ספרים ומאמרים רבים בכתבי עת מקצועיים, הוא שימש בעבר כראש החוג לתקשורת ומדע המדינה במכללה החרדית בירושלים, והוא בוגר המכון המפורסם סיאנס פו בפריז, בעל דוקטור ביחבל מאוניברסיטה העברית בירושלים. הוא דובר מספר שפות,
משלים או השלים ספר חדש, זה Star and Scepter, שזה שרביט והכוכב, דיפלומטיה היסטורית של ישראל. מי שרוצה לרכוש, הוא ישמח. זה מופיע באמזון. בבקשה, עמנואל. לא, לא. עכשיו שומעים? כן. מי כל הזמן סוגר אותי, כי אני פותח וסוגרים לי, אז עכשיו זה בסדר. טוב, אז תודה, תודה אפחיים על... לא רוטפים אותך, עמנואל. תודה על הפרסום לגבי הספר, הספר הרביעי, והשלישי, The Star and the Scepter, A Diplomatic History of Israel. ואולי אני אתחיל איפה שמיקי סיימה לגבי הנשמה של פוטין. יכול להיות שביידן אמר לפוטין שהוא לא חושב שיש לו נשמה, משום שג'ורג' דאבליו בוש אמר אחרי פגישה עם פוטין שהוא הסתכל בעיניו שלו, והוא רואה שיש לו נשמה, אז אני לא יודע ממתי נשיא ארצות הברית או סגני נשיא ארצות הברית הם מומחים בנשמתו של פוטין, אבל בכל זאת אנחנו, כפי שאפחיים אמר, אנחנו נעבור לאירופה, לא רק לפריז דרך אגב, אלא לאירופה באופן כללי, משום שאומנם הצרפתים אוהבים לחשוב שהם הבירה הכי חשובה באירופה, אבל מה לעשות, יש בירות אחרות, לא פחות חשובות. כשאבא אבן חזר מהסיור שלו בפריז, בלונדון ובוושינגטון, ערב מלחמת ששת הימים, אז דוגול אמר לו באיזשהו שלב, בפגישה המתוחה שלהם, אמר לו, כשאתה תהיה בוושינגטון, תגיד לג'ונסון שצריך לכנס ועידה בין ארבע מעצמות. אז כשאבא אבן סיפר את זה לג'ונסון, ג'ונסון ענה לו, who the hell are the other two? זה טיפוסי של הצרפתים. אז יש פריז, יש עיר יפה, יש גם בירות אחרות. בוא נאמר שברחבי אירופה, בוודאי בפריז, נושמים לרווחה, זה לא סוד. בשבילהם, כשמסתכלים על הפרשנים, על הרשתות החברתיות, יש הסכמה מקיר לקיר כמעט, ואני אסביר את הכמעט, שטראמפ היה ליצן, בריון, משוגע, מה לא. וזה הרבה יותר, אם אתם זוכרים, גם בתחילת שנות ה-2000, הגישה האירופאית כלפי בוש הבן הייתה גם מאוד מאוד יותר מביקורתית, זאת אומרת, זה היה דמון בשבילהם. אז היום הם מתגעגעים עליו, בהשוואה לטראמפ, ג'ורג' דאבליו בוש היה בן אדם מהמפלגה השמרנית המסורתית, וזה, זאת אומרת, בשבילהם טראמפ זה בהחלט תופעה שהם לא ידעו איך להתמודד איתה. אז הם נושמים לרווחה, אבל כשאמרתי מקיר לקיר, אז מי באירופה בעצם לא מברך על זה שטראמפ הפסיד? בעצם מה שנקרא המפלגות הפופוליסטיות. צריך להבין שטראמפ נבחר בשנה שבה הבריטים הצביעו על הברקסיט. ואז הייתה איזושהי אווירה בחלק מהמפלגות הפופוליסטיות באירופה, שיש כאן איזשהו כיוון היסטורי, פיצול של האיחוד האירופי, מרד של הלאומנות נגד הגלובליזציה וכו' וכו'. ובוריס ג'ונסון, מעבר לתספורת הדומה לזו של טראמפ, היה גם הסמל הזה, אפשר לומר, באירופה. אז בשביל ג'ונסון, בוא נאמר הוא מבין עכשיו שהשתנה משהו בוושינגטון, ושהוא כנראה לא יקבל את הסכם השכר שהוא רצה עם ארצות הברית כפי שהוא רצה אותו, והוא יצטרך להתפשר יותר, זאת אומרת, אין לו יותר רוח הגבית של וושינגטון כדי להתעקש יותר על הסכם מול האיחוד האירופי שהוא לא מצליח לגבש. ומי עוד לא מברך? The usual suspects, אורבן כמובן. אורבן כמובן שבשבילו טראמפ זה היה הגשמה של החזון הפוליטי שלו. גם אצל הפולנים, שגם שם יש ממשלה פופוליסטית, אז הפולנים ידעו איך לטפל בטראמפ, ידעו איך להחמיא לו, והוא הסכים שם לבנות איזשהו בסיס צבאי, אז גם הם לא כל כך מרחים. והמפלגות הפופוליסטיות שהן כבר לא, זאת אומרת, הליגה באיטליה כבר לא בשלטון, אמנם,
אבל אלו האחרונים, בוא נאמר, שלא מבחרים. וצריך להבין שבתוך אירופה יש כוחות שונים וויכוח עקרוני לגבי העתיד של האיחוד האירופאי. יש את הכוחות הסנטריפוגים של אורבן, ממשלת הפיס בפולין, והליגה באיטליה, מדיניות של, תקחו לזה לאומנית, פופוליסטית, יש את הברקסיט, את הברקסיט צ'ירס בבריטניה, ויש כמובן את הכוחות היותר מסוכתים של מקרון, של מרקל, שהם בעד לשמר את האיחוד האירופאי, כולל כמובן האיחוד המוניטרי, שמקרון בעד בכלל להעמיק את הפרויקט, במיוחד האינטגרציה הכלכלית עם גרמניה. אבל בתוך המפה הזאת, גרמניה, אל תשכחו, הופכת, זאת אומרת, יהיה חילופי שלטון בגרמניה ב-2021, כי מרקל לא תתמודד שוב. אז קודם כל, יש שינוי מדיני משמעותי בגרמניה, וחלוקת העבודה שמסתמנת היום באירופה כלפי ארצות הברית, זה שגרמניה ממשיכה להיות בעצם המעצמה הכלכלית, וצרפת יותר המעצמה, אפשר לדבר על מעצמה, דיברתי מקודם על דה-גול, שחון הגדולה, אבל יותר דיפלומטית וצבאית. ובעניין הזה, אני חושב שמדוע הם נושמים לרווחה, משום שבשביל מקרון במיוחד, שמתמודד כמעט לבד, גם מול המתקפה בינלאומית לגבי ההתנהלות של צרפת מול הרדיקליזם האסלאמי, גם מול ארדוגן בים התיכון, וגם מול האיום של רוסיה, וכאן אני חושב שמקרון ממש נושם לרווחה, משום שטראמפ התחיל את הקדנציה שלו, בוודאי במהלך הקמפיין, באמירות מזלזלות לגבי נאטו, למה אנחנו משלמים. אני מוכרח לומר שהוא חזר בזה הרבה, זאת אומרת, הוא שינה מאוד את הטון שלו, בהתחלה זה התחת ההשפעה כנראה של סטיב ביינון, של בעד לפרק את האיחוד האירופאי, את נאטו וכו'. תודה לאל, בנון הסתלק משם, וטראמפ קצת התמתן לפחות קצת, ואז הוא התחיל להבין את החשיבות של נאטו, לזכותו יאמר שהוא הצליח לשכנע את רוב מדינות נאטו, כן לענות קצת את ההוצאות הביטחוניות שלהם, וזה בהחלט הישג. אבל מבחינתו של מקרון, אני חושב שזה מאוד חשוב לו, שהוא יפגיש שיש עכשיו בוושינגטון נשיא, שמבין את החשיבות של הסולידריות בין ארצות הברית לבין השותפים המסורתיים שלה באירופה. לגבי ארדוגן, שתכף בטח איתן ידבר על זה, חזית הרבה יותר תקפה כלפי ארדוגן, ואני מקווה מאוד שביידן יעמוד במילתו לטפל בארדוגן כמו שצריך, כי חייבים את זה. זאת אומרת, היום לא יכול להיות שרק מקרון ישלח שם ספינות, וידבר בתקפות נגד הסולטן העותומני. כנה לגבי רוסיה. כנה לגבי רוסיה. אני חושב שהאמביוולנטיות הזאת של פוטין, החברות שלו עם רודנים מסביב לעולם, מסעודיה עד מוסקווה ואחרים, אני חושב שהאירופאים חיכו הרבה לנשיא אמריקאי שידבר הרבה יותר בקול ברור נגד השיטות המאפיונריות של פוטין. השיטות המאפיונריות שלו לא רק כלפי המתנגדים שלו ולא רק כלפי הניסויים שלו של חיסונים נגד הקורונה על ראשי האופוזיציה, אני מתכוון כמובן להרעלה של של ראש האופוזיציה ברוסיה, אבל כמובן האירנדנטיזם הרוסי במזרח אירופה. וכאן אני חושב ש הייתי שאלה גדולה גם לגבי המדיניות של גרמניה, דיברתי על חילופי השלטון בגרמניה ב-2021, אז פה הרבה תלוי גם מי המנהיג החדש של המפלגה השמרנית, האם זה יהיה מישהו שמוכן לנקוט בקו הרבה יותר תקף כלפי רוסיה וטורקיה, או האם זה מה שהגרמנים קוראים רוסלן פרשטר, מי שמבין את רוסיה. עכשיו, יש עכשיו לא רק מושג של רוסלן פרשטר, אלא גם של טורקאי פרשטר, מי שמבין את טורקיה. זאת אומרת, יש הרבה בגרמניה, במנהיגות הגרמנית, שמוכנים לסלוח הרבה לארדואן,
כי הוא מחזיק אותם בביצים עם הפליטים האסורים שהוא מאיים כל הזמן להעביר לאירופה אם הוא לא מקבל כסף, אבל גם לגבי רוסיה והצינור של הנורד סטרים 2, שגם פה זה בהחלט פוגע באחידות של החזית האירופאית מול רוסיה. אז לסיכום, הייתי אומר שאם האירופאים נושמים לרווחה, זה לא רק משום שהם מרגישים טוב עם עצמם כאשר הם לועגים לנשיא אמריקאי וולגרי ובור, שזה כמובן, הם מרגישים טוב עם עצמם כל הזמן כשהם לועגים באמריקאים, אבל זה יותר עמוק מזה. זה יותר הרבה עמוק מזה, משום שבמהלך 4 שנים הם הרגישו שבן הברית החשוב ביותר שלהם נטש אותם מול טורקיה, מול רוסיה, וכאן אני חושב שיש הזדמנות לשקם את היחסים בין אירופה לבין וושינגטון, במיוחד עם המדיניות המבורכת לדעתי של מקרון. בנקודה אחרונה, איפה זה מוביל אותנו לגבי גם היחסים עם ישראל, ביחסים המשולשים בין ישראל, ארצות הברית לאירופה, אז כאן בעצם אני חושב שאני לפני שבוע בדיוק נפגשתי עם הנציגה של האיחוד האירופאי לתהליך השלום במזרח התיכון, שאלתי אותה אם לא משעמם לה בשנים האחרונות, שאלתי אותה מה היא עושה בדיוק, וזה היה לה בלתי אפשרי נפשית, פסיכולוגית, לא לחזור על אותם סיסמאות כמו איזשהו קטשיזם כזה, שכאילו לא השתנה שום דבר במזרח התיכון, זאת אומרת, השיחה הזאת איתה הייתה באמת, היה קשה מאוד לשנות את הדוגמטיות הזאת, כפי שאמר איתן ערן מקודם, we all know the solution, הפתרון הזה שכולם מכירים אותו. ואני מתקשה לראות שינוי באירופה לגבי הגישה מאוד מאוד דוגמטית הזאת בסוגיה של סרסוך הישראלי הפלסטיני, אבל היות ואני לא חושב שביידן, זה יהיה מזוכיסטי מבחינתו, להשקיע באמת מאמצים דווקא בסוגיה הזאת שסחפה כל כך הרבה נשיאים אמריקאים, הסוגיה הישראלית-פלסטינית, זאת אומרת, יש לו דאגות אחרות בעולם, אני חושב שהדאגה הראשונה זה סין ואיראן בשבילו, וזה יהיה ממש התאבדותי מבחינתו להשקיע עוד פעם, כמו אובמה וקרי בזמנם, בסוגיה הזאת שסחפה כל כך הרבה נשיאים אמריקאים. אבל אני חושב שיש כאן בשביל ישראל הזדמנות, ואני אסיים עם זה, לגבש מדיניות הרבה יותר קוהרנטית כלפי אירופה וארצות הברית עם הנשיא החדש, משום שאני חושב שבכל זאת בשנים האחרונות הייתה קצת הגזמה, ואני אסיים עם זה, עם הקשרים שלנו עם הפופוליסטים באירופה. אני לא מזלזל ביתרונות של המדיניות הזאת כדי לפצל את ההצבעות של מועצת השרים של האיחוד האירופאי, אכן זה אפשר למנוע הצבעות פה אחד נגד ישראל, זה מאוד שימושי, אבל אני חושב שצריך להיזהר מכל החברה האלו, גם אורבן וגם הממשלה הפולנית וכו', משום שא', הם מתנגדים לשכר חופשי ולשוק אירופאי פתוח, והם השותף הגדול ביותר שלנו, ואין לנו שום אינטרס בפירוק של הגוש הכלכלי הזה, ובית חלק מהם הם פשוט פרו-רוסים. זה נכון לגבי ארדוגן, זה נכון לגבי הליגה באיטליה, ואין לישראל אינטרס בעוד ברקזיט ובעוד לאומנים ובעוד פופוליסטים, ואני חושב שצריך למצוא איזשהו מחנה משותף, גם לדעת להשתמש בשיטה של divide and rule, זה צריך להמשיך לעשות, אבל לא להתבלבל איפה בני הברית האמיתיים שלנו, ואני חושב שכאן, בין ביידן למקרון יש פוטנציאל חשוב לשינוי מדיניות, להקשחת מדיניות מול רוסיה וטורקיה, וזה יכול בהחלט לשחק לטובתה של ישראל, אם נדע לנצל את זה. תודה רבה, עמנואל. אנחנו נעבור עכשיו לדוקטור חי איתן כהן ינרוצ'ק, שהוא מומחה בפוליטיקה וביחסי החוץ של טורקיה, וגם בנושא הקורדי, הוא עורך משותף של כתב העת טורקיה סקופ, מטעם מרכז משה דיין ללימודי מזרח תיכון, באוניברסיטת תל אביב.
הוא כמובן חוקר אצלנו במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. חי, מה המבט מאנקרה? אוקיי. ערב טוב, קהל נכבד. קודם כל אני חייב לציין שאנחנו בחרנו במועד הנכון ביותר, לפי הבנתי, שאנחנו רק קיבלנו את התוצאות רק היום בבוקר או אתמול בלילה. אז בסופו של דבר, היום ברצוני להתייחס כיצד התוצאות האלה התקבלו בטורקיה. כמובן, כפי שאתם יכולים לראות, הסולטן ארדואן לא כל כך התרשם לטובה מהחיבוק החם כביכול של ג'ו ביידן. עכשיו קודם כל נתייחס מהמבט של האיש, ארדואן, איך הוא רואה את הנשיאי ארצות הברית. קודם כל, איש והגדה, בבקשה, ארדואן עלה, המפלגה של ארדואן עלה לשלטון ב-2002, הוא בעצמו הפך להיות ראש ממשלת טורקיה ב-2003, ומאז הוא רק רואה נשיאים הולכים ויוצאים, מגיעים ועוזבים את הכיסא, אבל מי שנשאר בסופו של דבר בכיסא זה הוא. אז מה הוא בעצם מפיק מזה? איזה מין מסקנה הוא מסיק מזה? בסופו של דבר כל נשיאי ארצות הברית חולפים, אבל סולטן של הסולטנים, מכתיר מלכים, ארדואן, נשאר בכיסא שלו. אז לכן, אפילו אם יש לנו פה עליות או ירידות, בסופו של דבר ארדואן יודע היטב שהוא הולך לשרוד, והוא רק רואה בבר שיח שלו כאיזשהו שחקן זמני, על אחת כמה וכמה, כשאנחנו מדברים על נשיא ארצות הברית החדש, הנכנס, ג'ו ביידן. כיצד הטורקים מגיבים? כפי שאתם יכולים לראות, הסגן נשיא טורקי פואט אוקטאי היום הצהיר שטורקיה מוכנה לשתף פעולה עם כל גורם שיושב בוושינגטון. אנחנו גם ראינו הכרזה די דומה על ידי שר החוץ הטורקי מבלוט צ'אבושולו, אבל בסופו של דבר אנחנו לא ראינו הצהרה רשמית מטעם בית הנשיא או מהחשבון הטוויטר הרשמי של נשיא טורקיה ארדואן. אז עכשיו, לפני שאנחנו נשאל את השאלה, קודם כל נבין איזה מין מערכת יחסים הייתה בין ארדואן לטראמפ. אני חייב לציין שזו הייתה מערכת יחסים די קשה ואמביוולנטית. כפי שאתם יכולים לראות בפסגת G20, התמונה הזאת צולמה באוסקה ביפן. באותה העת, למשל, טראמפ הצהיר שארדואן הפך להיות הקורבן של ממשל אובמה בנוגע למערכות S-400, אבל למשל, כשזה מגיע לקורדים, אז הוא כתב לו איזשהו מכתב מאוד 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 חריף שמסתיים, don't be a fool, אל תהיה טיפש. כן, אז ארדואן לא כל כך הבין איך לאכול אותו, אבל בסופו של דבר, בטורקיה הציגו את טראמפ כשוטר הטוב, ואת כל מנגנוני המדינה האמריקאית כשוטר הרע, וכמובן גם לארדואן יש איזשהו זיכרון עם ג'ו ביידן. אז ג'ו ביידן כמובן כסגן נשיא ארצות הברית היה באנקרה, הוא התארח באלמון כמו שצריך, כפי שאתם יודעים, אבל לא הכל הלך חלק, אני חייב לציין. למשל ב-2014 ביידן כבר התנצל בפני נשיא טורקיה בגלל האשמה שכביכול טורקיה תמכה במדינה האסלאמית. מאוחר יותר שמו של ביידן עלה עם הניסיון ההפיכה הכושל בטורקיה, כביכול הוא תמך מאחורי הקלעים לאנשי פתולה גולן. וזה לא היה סוף פסוק, גם בשיא של המבצע הצבאי בצפון סוריה שזכה בשם מגן מעיין השלום, אז כפי שאתם יכולים לראות פה, ג'ו ביידן אמר שהוא בעצם תייג את טורקיה כבעייתית מאוד, ועל טורקיה לשלם מחיר מאוד כבד על התנהגותה בצפון סוריה בעקבות הנטישה האמריקאית בלוחמים הקורדים. אז לאחרונה אנחנו גם במהלך הקמפיין של ביידן, אנחנו שמענו שביידן תייג את ארדואן כאוטוקרט ביחד עם שליטי רוסיה וסין, ויתרה מזאת, אפילו כאשר הישיבה הסגורה של ביידן הודלפה על ידי ניו יורק טיימס באוגוסט האחרון, אגב הישיבה הזאת התקיימה בדצמבר,
אזי אנחנו שמענו מפיו של ביידן כי בכוונתו להפיל את ארדואן מהשלטון באמצעות תמיכה במפלגות האופוזיציוניות הטורקיות, אז בסופו של דבר ארדואן קיבל את זה מאוד קשה. הוא אפילו אמר, אנחנו היינו אמורים לשתות, אנחנו שתינו ביחד תה, איך זה יכול להיות שביידן אמר דבר כזה, ובסופו של דבר רק רגע מתנצא, הנה, הוא אמר, אנחנו ביחד ישבנו ושתינו תה, אבל התגובה החריפה ביותר קיבלנו דווקא מדוברו של נשיא טורקי אברהים קלן, פשוט אם אתם תשימו לב למה שהוא כתב בשורה האחרונה, הוא בעצם איים על נשיא ארצות הברית הנכנס, כמובן אז הוא לא היה ארצות הברית, אבל יש פה איזשהו מתח. אז עצם העובדה שארדואן הפך את העניין הזה לאישי, זה לא מפתיע אותנו, אבל בסופו של דבר, ברגע שאנחנו מסתכלים למערכת היחסים בין ארצות הברית לטורקיה, אנחנו רואים שיש לנו פה שני מתאגרפים, אבל לא באותה, הקבוצה. כלומר, בבקשה, נכון להיום, על השולחן של נשיא ארצות הברית יש שלושה דברים מאוד מרכזיים, שבזכותם הם יכולים להטיל סנקציות מאוד כבדות על טורקיה. למשל, הנושא הראשון זה השואה הארמנית, כפי שאתם יכולים לראות על המסך, גם בית הנבחרים האמריקאי וגם הסנאט האמריקאי חקקו את הרזולוציות, וכתוצאה מכך, מה שבעצם מביא לנו את הבשורה הגדולה, זה בעצם הנשיא האמריקאי חייב לחתום על שתי הרזולוציות האלה, וכתוצאה מכך זאת תהיה הכרה אמריקאית רשמית, שזה בעצם יסלול את הדרך לתביעות בינלאומיות נגד טורקיה. זה מאוד קשה עבור טורקים, העניין השואה הארמנית, אז זה בעצם יושב בשולחן של נשיא ארצות הברית, מתי שהוא רוצה הוא יכול לשלוף את האקדח הזה. האקדח השני כמובן זה הסנקציות בשם קאצה, The Countering America's Adversaries Through Sanctions Act. בסופו של דבר כולנו יודעים שטורקיה הצטיידה במערכות S-400, וכתוצאה מכך טורקיה הייתה חייבת להיענש על ידי ארצות הברית, אבל בגלל המיקומה של טורקיה גם מבחינה גיאופוליטית וגם בנאטו, אזי דונלד טראמפ קיבל החלטה והוא לא עשה את זה, אז זה לא אומר שג'ו ביידן לא יעשה את זה, אז זה גם סימן שאלה אחד גדול עבור טורקיה, כי בסופו של דבר רק לפני כחודש ימים טורקיה כבר הפעילה את המערכת S-400 בחוף הצפוני של טורקיה בבסיס צבאי במחוז סינופ. וכמובן אחרון חביב, יש לנו פה עוד אפשרות לסנקציה, יש לנו פה את הבנק הממלכתי הטורקי בשם הלקבנק. הלקבנק הצטיין בעקיפת הסנקציות האמריקאיות והלבין את ההון הטורקי, את הון האיראני, והם עשו בעצם מסחר בין טורקיה לאיראן כאשר היו סנקציות נגד איראן, וכתוצאה מכך משרד האוצר האמריקאי עלה למזימה, ונכון לעכשיו יש עוד חרב של דמוקלס מעל הראש של הבנק הממלכתי הטורקי. מיותר לציין שכולנו יודעים מה המצב של לירה הטורקית היום, יש פיחות חסר תקדים. אגב, תוך כדי מתן ההרצאה הזאת, אני גם רוצה לומר לכם, שכמובן חייבים לאמת את זה מאוחר יותר, שר האוצר הטורקי בלאט אלבאיראק, החתן של ארדואן, לפי שעה כביכול, התפטר מתפקידו, אבל ההודעה הזאת חייבת לאימות. וכמובן, אני גם רוצה להתייחס לדמוניזציה של הנשיא ביידן. פה, כביכול, אתם רואים פה מנצח של התזמורת, זה ג'ו ביידן, ומי נמצא פה? קודם כל, יש לנו פה את המנהיג של הקורדים, סלאטין דמירטש, יש לנו פה כמאל קליצ'דרולו, שהוא בעצם יושב ראש האופוזיציה, יש לנו פה את אקרם אימאמולו, שהוא ראש העיר של איסטנבול, אחמד דבוטולו, מרלקשן, כל הדמויות המרכזיות של האופוזיציה הטורקית, בסופו של דבר מי המנצח הטקסים? כמובן ג'ו ביידן, למה? כי הוא אמר שהוא רוצה לתמוך בכל הגורמים האנטי-ארדואנים על מנת להפיל את ארדואן,
וכמובן איך לא להתייחס לנגורנו קרבח תוך כדי הקמפיין, תוך כדי הקמפיין בנשיאות ביידן והריס באוקטובר 2020, פרסמו את ההודעה הזאת שהם האשימו את טורקיה שהם בסופו של דבר מסלימים את המצב בנגורנו קרבח. ועל הכתבה הזאת ספציפית אני רוצה להודות לחבר טוב שלי, עיתונאי מישראל היום, דין שמואל אלמס. ופה אני רוצה לסיים עם הקריקטורה כדי שטיפה נחייך ונסיים, ואם וכאשר יש לנו פה שאלות אני אשמח לענות. אז ארדואן שואל פה, האם אתה בחרת בטראמפ או ביידן? אז דבלט בח שלי, הפרטנר של ארדואן, הוא אומר, בוודאי שבחרתי בך. אז ארדואן עונה לו, כל הכבוד, יכולת להתגבר על המלכודת, אוקיי? אז אפילו בטורקיה אתם לא יכולים לבחור בין טראמפ לביידן, אלא אתם חייבים לבחור בארדואן, כי יש לנו רק בחירה אחת. תודה רבה על ההזנה, על ההתעניינות, ומי ייתן ואנחנו שוב נוכל לחזור חזרה לאולמות כמו שצריך. אפרים, תודה על הבמה. תודה רבה, חי. נעבור עכשיו לסין. נשמע על המבט מסין, מטוביה גרינג, שהוא בוגר החוג למזרח אסיה באוניברסיטה העברית, יש לו תואר שני מאוניברסיטת תל אביב, הוא שימש כחוקר במרכז לחקר התקשורת הסינית במכללת מנהל בראשון, והוא עכשיו חוקר במכון ירושלים, אסטרטגיה ולביטחון. הוא מומחה לסין, דובר סינית. טוביה, בבקשה. Okay, אתם שומעים אותי? כן. מצוין. רואים את המצגת? כן. נדם. אז שלום לצופים בבית, תודה רבה לפרופסור אינבר, דוקטור לרמן, חברי הפאנל. נתחיל. אז בדרך כלל, בקמפיין בחירות לנשיאות, המתמודדים מנסים להציג מדיניות חוץ קשוחה. אנחנו נפרוש מהסכמים האלה והאלה, לא נוותר למדינה הזאת על ככה וככה. אובמה היה ככה, כלפי ים סין הדרומי, הילרי קלינטון הייתה ככה, כלפי נפטה, וב-2016 גם טראמפ היה ככה כלפי סין, ובכל העולם בעצם. ואחרי שהם נבחרים, אז הנושאי בפועל הוא נוהג בצורה הרבה יותר מתונה. אז טראמפ, העניין הזה הוא היה שונה. מכיוון שהוא הבטיח, הוא גם קיים. הוא נכנס לבית הלבן מתוך תפיסה שארצות הברית נכשלה בניהול היחסים שלה עם סין, ואפשרה לה לצמוח על חשבונה. והחל מסוף השנה הראשונה לכהונה שלו, ממשל טראמפ אימת את סין ישירות מול סוגיות שהיו שנים באינטרס האמריקאי, כמו סחר וקניין רוחני, ורק משם זה התפתח לאחר מכן לנושאים אחרים כמו טכנולוגיה וזכויות אדם. ועכשיו שאנחנו נמצאים במגפה, זוכרים את כל השנה הזו, האחרונה זה בעצם קטליזטור שהוא רק תמרץ את המתח שהיה קיים ממנה. עם זאת חשוב להדגיש שני דברים לפני שאנחנו מתחילים, אחד זה שלסין היה חלק גדול בהידרדרות היחסים, בכך שהיא הרבה יותר אסרטיבית כלפי חוץ ויותר אגרסיבית כלפי פנים, והדבר השני שאני רוצה להדגיש זה שלמרות שנוטים לייחס את ההידרדרות לטראמפ ולשי ג'ינפינג, הזרעים של התהליך הזה נשתלו כבר לפני. אז את המצגת אנחנו נתחיל ביחס בסין למועמדים, ואז אנחנו גם נתקדם ונראה את השינויים בנושא המפתח שצפויים להיות תחת ביידן. השקף עבר, אתם רואים? כן. נדע. אז התגובה הרשמית, אלה דוברי משרד החוץ ביניהם, שאלו אותם ישירות, מי אתם מעדיפים, את ביידן או את טראמפ? והדובר משמאל, וואנג ווינג בין, הוא אמר, the US president election is the country's internal affair, China does not take a position on it. זאת העמדה הרשמית. הדובר האחר, ג'אולי ג'יאן מימין, הוא אמר יותר מזה, לא רק שאנחנו לא לוקחים צד, זה פשוט לא מעניין אותנו. זה עניין פנימי של סין. אז מה שאומר כמובן שזה מאוד מעניין אותם, ורק כדי להמחיש את זה, אפשר להסתכל על התרשים הזה, זה השינויים בערך המטבע הסיני. בזמן ההמתנה לתוצאות הבחירות בשבוע שעבר, אז ביום רביעי הייתה עלייה של כמעט אחוז בערך היואן, אבל ברגע שנראה פתאום שקורה איזה נס לקמפיין טראמפ, והוא הולך אולי איכשהו לזכות, אז היואן פחת בכמעט 1.5%, זו הנפילה הכי גדולה ביותר בחמש שנים האחרונות, ונראה בעצם שביידן הוא נתפס יותר בעיני הסוחרים כמתון וכצפוי, מה שכמובן משפיע על השווקים.
עכשיו, לגבי התקשורת הממשלתית, שזה כולל גם את הצבא, שיש לה תקשורת משלו, גם את המפלגה הקומוניסטית הסינית, וגם את הממשלה עצמה, עם סוכנות הידיעות, אז הם קיבלו הוראה לשמור על השקט, לא לקחת צד בבחירות. היום למשל, אני הסתכלתי בביטאון של המפלגה הרשמי, יומון העם, לא הוציאו מילה אחת אפילו על הבחירות בארצות הברית, אפילו לא איזה תזכורת קטנה, שזה נהוג כמובן, כל השנים הקודם. ההנחה שסין כבר נמצאת במוקד הקמפיין של טראמפ, וכתוצאה גם בזה של ביידן, והם לא רוצים עכשיו להוסיף שמן למדורה ולהגיד, הנה סין מתי את הבחירות, כמובן שהם גם לא רוצים להתאפס כתומכים בצד כזה או אחר, למקרה שהשני ייבחר, או עכשיו שלטראמפ יש 3 חודשים שלמים כדי להתעלל בסין, אם הוא יוצא לעשות את זה. לעומת זאת, כן התאפשר סיקור של ההצבעות עצמם, התאפשר סיקור של האימותים בין המפלגות, האימותים הפומביים בין טראמפ לביידן, שגם אנחנו צפינו מהם, ולמשל תסתכלו על התמונות האלה של הכותרות שצילמתי ביום הבחירות עצמו מסוכנות הידיעות הממשלתית, ותראו מה הם כותבים. קורונה, גזענות וכיתוב פוליטי, 3 אתגרי המפתח לקראת בחירות 2020, אמריקה מותשת, נכנסת לבחירות, אימותים בסמוך לבית הלבן, שני עצורים, סיכו הרבה את האימותים האלימים, 2020 election reflects rapid US political decay and decline. המסר הכולל שעולה מהכתבות האלה ואחרות, הוא עולה מעצמו. במרכאות, תראו את כל הכאוס שיש עכשיו בארצות הברית, מגפה משתוללת, גזענות, אלימה, כיתוב פוליטי. אלה הדמוקרטיה וזכויות האדם שאתם מפארים? זאת המעצמה שרוצה להוביל את העולם? אז השמחה לאיד הזו מאפשרת למפלגה להציג את ארצות הברית כמראה לעליונות של השיטה הסינית. כן? זה דאנג יושן, זה היתרון. מצד שני, היא גם מעידה, לדעתי, על ביטחון עצמי קצת חלש, שצריכים, שזה זה שם בפסיכולוגיה, דפלקשן, אני חושב זה נקרא. בכל מקרה, לשאלה שהכי מעניינת את כולם, זה בסוף את מי סין מעדיפה, את דונלד טראמפ או את ביידן שנבחר. אז לכאורה התשובה פשוטה, ברור שהם יעדיפו את ביידן, לא? הרי טראמפ עשה כל מה שהוא יכול, וגם הקבינט שלו, כדי להתעלל בסין. אבל התשובה היא קצת יותר מורכבת מזה, ובואו נסתכל. עד השנה האחרונה, טראמפ התמקד בסחר. טראמפ הוא איש עסקים, כמו שהוא הציג את עצמו כשהוא נכנס לקמפיין, פחות התעניין בזכויות אדם, אפילו הוא מיתן את הקיצוניים שביועציו, את בולטון שהוא פיטר, לפי הספר של בולטון שהוא כתב לאחר מכן, היה לו הסכם שבשתיקה עם שי ג'ינג פינג לגבי מחנות הריכוז בשינג'יאן, שהוא אמר, כאילו, תבנה את המחנות שלך, והעיקר שניתן לנו איזו עסקת סחר יפה. הדבר השני שמאוד אהבו בו זה העניין של אמריקה פרסט, שהוא בודד את ארצות הברית משותפויות ומארגונים בינלאומיים, כמו ארגון הבריאות העולמי, הסכם פריז, הסכם הגרעין עם איראן, ובעצם הוא אפשר לסין להרחיב את ההשפעה שלה בהם, וגם להציג את עצמה כמעצמה אחראית, שהיא בעצם שומרת על החוק והסדר הבינלאומי, היא שומרת על המולטילטרליזם, על הרב-קוטביות, היא נציגת השוויון והצדק. אולי אתם זוכרים את נאום שי ג'ינג פינג בבירת הקפיטליזם בדאבוס ב-2017, שהוא הציג בדיוק את הדברים האלה, וככה הוא ממשיך להציג אותם עד היום, כולל לפני שבוע באום. ומצד שני, יש את הדברים שהם פחות אוהבים שציינו כבר, כולל הקבינט שלו, ופומפאו, ובר, ונברו, ולייטהייזר, אולי טיפה מתון יותר, והאי צפיות של טראמפ, זה פשוט רכבת תרים של רגשות, אתה לא יכול עכשיו לקבוע מדיניות לשנה הקרובה, אם כל פעם אתה צריך להסתכל בטוויטר של הנשיא, ולראות מה, על איזה רגל הוא קם בבוקר. ופה קצת אנקדוטה קטנה, יש כאלה שאומרים, שטראמפ הוא טוב לסין. למה? כי הוא מפלג את ארצות הברית מבפנים, הוא פוגע במעמדה הבינלאומי, משתמש ברטוריקה אלימה נגד סין, שמרכזת את כולם סביב הדגל. אפילו ברשתות החברתיות המציאו לו כינוי חיבה, כמו שכתוב פה, טראמפ בונה אומה, צ'ואן ג'יאנגוו, שהוא ממש באמצע הזה, מין ברגל כזה סיני, בתוך מפלגת האומה שסייעה למפלגה הקומוניסטית לעלות לשלטון. אוקיי, ולגבי ביידן, הצד השני, לכאורה הם יעדיפו אותו, לא? הרי מדובר בבן אדם הרבה יותר מתון, הרבה יותר צפוי, יש לו 40 שנות ניסיון של עבודה עם סין, בשנת 72, כשהיה את הביקור ההיסטורי של ניקסון, אז הוא כבר היה בתוך הפוליטיקה, בן אדם הזה בן 77 השנה, 7 שנים אחרי זה, ב-1949, הוא כבר
היה מהסנטורים הראשונים שהגיעו לסין, הוא נפגש בעצמו עם דנג שיאופינג, עם מזכיר המפלגה, ובהחלט יש מה לצפות ממנו, מי שמבין את סין, הוא בעצמו מעיד שהוא מכיר את סין אישית יותר טוב מכל מנהיג אחר בעולם, ישב איתו לפי עדות שלו 25 שעות במצטבר בארבע עיניים, והוא גם מישהו שהוא תומך במוסדות בינלאומיים, מישהו שאפשר לדבר איתו על הסכמי אקלים, אפשר לדבר איתו על הסכמי סחר בינלאומיים, אבל ג'ו ביידן הוא יכול להיות קשוח בדברים אחרים, כמו שציינו כבר לגבי טורקיה ולגבי רוסיה, אז אותו דבר כלפי סין. הוא כינה בטוויטר שלו את, את שי ג'ינפינג כפאג, כבריון. הוא כינה את המחנות הריכוז בשינג'יאנג כג'נוסייד, כרצח עם, מה שזה באמת לפי הדין הבינלאומי. והוא גם מתמקד בבריתות וקשרים חזקים שהם יכולים בעצם להכיל את ההשפעה של סין ואת העלייה שלה בעולם, שזה כולל גם באזור אסיאן, מזרח אסיה, וגם ברמה הבינלאומית. והוא גם שם את העניין של הערכים במרכז, ובזה אנחנו ניגע בשקופית הבאה. זאת אומרת שזה לא כל כך מובן מאליו שהם יעדיפו דווקא את ביידן, הנשיא הנבחר. אז השאלה היא, כיצד מדיניות ביידן צפויה להיות שונה משל טראמפ? אז סין, אפשר להגיד, היא הייתה אחד מה... אם בעצם יש מורשת לטראמפ, אז סין היא בהחלט המורשת הכי גדולה שלו במדיניות החוץ שלו. אז איך בעצם ביידן הולך להיות שם? אז עשיתי פה מין איזה פריימורק כזה, שאין מצגת במדעי המדינה בלי איזה פריימורק עם איזה משולשים וקווים, אז ראיתי לזה קו-קו-קו, קורפריישן, קומפטישן וקונפרונטיישן, נשמע קצת כמו תרנגול עם שבץ, אבל זה עוזר לזכור. אז הקומפטישן, הדבר הראשון, בואו נסתכל. אז כרגע יש קונסנזוס, כמת סחר ב-2017, יש עוד כזה דבר. באופן אירוני, מה שהתחיל את האימות הזה יותר חזיתי בין סין לארצות הברית, הוא הפך בעצם לאחד הדברים שמחזיקים את השותפות שלהם ביחד, שזה די מעניין. ומה שצפוי כרגע זה שלא יהיה שינוי משמעותי בסחר ובסנקציות, ואם כן זה יהיה יותר איכותני. ואותו דבר גם לגבי פיננסים ותעסוקה. לגבי טכנולוגיה, אני שמתי פה סימן שאלה, כי באמת זה לא כל כך ברור. הוא התבטא על כמה מהנושאים שציינתי פה על המצגת, אבל לדעתי הם לא גיבשו עדיין מדיניות ממש לכל אחד ואחד מהדברים האלה, על הוואווי, על טיק טוק, על G5 ועל יוזמת הרשת הנקייה שפומפאו מקדם באופן נמרץ, כולל פה בישראל. רשת נקייה, הכוונה לספלינטרנט, להבדיל בין אינטרנט סיני לבין אינטרנט מערבי. לגבי האימות, אז כפי שציינתי, האידיאולוגיה. ביידן וגם קמלה האריס, הם אמרו שהם הולכים להציב את הערכים והזכויות האדם במרכז מדיניות החוץ שלהם. אז עם מה זה מתנגש כמובן? יש לנו את שינג'יאנג, ויש לנו את הונג קונג, ואת החוק ה-National Security Law שהעבירו שם בחודש מאי, יוני, ויש לנו עוד עשרות סוגיות אחרות שקשורים באידיאולוגיה. אז מה הולך לקרות עם הדבר הזה? איך אתה הולך מצד אחד לנהל סחר עם בן אדם, ומצד השני אתה הולך לקרוא לו מישהו שהוא בריון שמבצע רצח עם? אז זה סוגיה שצריך לצפות בה. דבר נוסף זה ים סין הדרומי, שאם תפרוץ חס וחלילה מלחמת עולם שלישית, אז הערכה שלי שזה אחד המקומות שזה יכול להיות בו. זה כולל עם אסיאן וטיואן, ודבר נוסף זה לגבי שיתוף הפעולה, הקורפוריישן. אפשר רגע לשמוע על השקט שם? סליחה. דבר נוסף זה לגבי שיתוף הפעולה. אז גם פה יש קונצנזוס גדול, גם במזרח וגם במערב ראיתי שיש תומכים גדולים לגבי שיתוף פעולה בין ארצות הברית לסין בבריאות הציבור, ודבר נוסף זה באקלים ובקיימות. זה ככל הנראה הולך להוביל לשיתוף פעולה בין שתי המעטמות, ויראה את זה ממש בתחילת הכהונה של ביידן. לעומת זאת, לגבי ארגונים בינלאומיים, זה קצת יותר מסובך, קצת יותר קשה לראות מה הולך להיות בזה, וגם לגבי חינוך ומחקר. כזכור, יש 360 אלף תלמידים סינים שכל שנה לומדים בארצות הברית, והרבה מהם כבר חזרו לסין בגלל המגפה ובגלל היחס המאוד אנטי-סיני ש... עלה בסין בזמן שלטון טראמפ. קנה לגבי מחקר. ונראה איך ביידן הולך להתמודד עם הסוגיה הזו.
וקשרים בין אישיים, זה ההזדמנות שלנו כחוקרים, וגם הזדמנות של אנשים אחרים ועולם העסקים, זה כן לנסות לשמור על הגחלת של יחסים טובים בין המדינות. אני מדבר כאזרח אמריקאי, גם כמובן על זה נכון גם לישראל. ובסוף יש לנו זליגה בין הדברים השונים האלה, שזה יכול לדמם לכיוון אחד, וזה יכול שפתאום שיתוף הפעולה הזה יוכל איכשהו להתרחב לנושאים אחרים ולמתן את המתח. וזה ממש הסוף, זה סקר פיו על דעת קהל כלפי סין בארצות הברית. נראה שלמרות הכיתוב הפוליטי שאתם רואים שהוא בסיוע השנה, אז דבר אחד מאחל בין רפובליקנים ודמוקרטים, וזה דעת הקהל השלילית כלפי סין. ואם נצטט את יואן ג'אנג, שהוא התבטא אתמול בגלובל טיימס, הוא עמית בכיר בקאס, שזה האקדמיה הסינית למדעי החברה, ה-think tank הכי חשוב בסין כמעט, לא משנה מי ינצח, בסופו של דבר, שניהם, ביידן וטראמפ, מתייגים את סין כריבה אסטרטגית ושואפים לבלום אותה, רק הכלים והטקטיקות הן שונות. וזה באמת התמונה שאני הבנתי בעצמי, ושמעתי את זה מעוד פרשנים אחרים, וזה גם מה שמורגש בשטח. ואם זה המצב, אם ככה סין מבינה שהיא רק נכנסת לאימות בכל מקרה, המגמה תמשיך, אז כדי להמחיש מה סין חושבת לגבי זה, איך היא הולכת להתמודד עם זה, אז נסתכל על אחד האירועים הפוליטיים הכי חשובים, ובזה אנחנו מסיים חצי דקה מזמנכם, ב-27-29 באוקטובר, המושב החמישי של הוועידה המרכזית של המפלגה הקומוניסטית הסינית. אז מה שאנחנו רואים פה זה נשיא סין שיושב במרכז התמונה, הוא חיזק את מעמד שלו עוד יותר, הוא התרכז עוד יותר בסין, שצריכה עכשיו להיות מרוכזת בעצמה. יש אסטרטגיה חדשה שתשמעו עליה הרבה יותר בזמן הקרוב, שהיא נקראת ה-Dual Circulation Strategy, המחזוריות הכפולה, שהיא מתבטאת בסחר, ביותר צמיחה כלכלית פנימית מסין, שהיא נעזרת בסחר מבחוץ, וזה דבר שחשוב לזכור. והיא מודעת לכך שהיא עומדת בפני אתגרים רבים, זה תמיד היא אומרת, אבל פעם היא באמת מאמינה, וזה נראה לי שזה גם הקורונה, זה גם הלחץ מארצות הברית ומאירופה שהוא מתגבר, והם מבחינתם אומרים, אוקיי, זה המצב. ארצות הברית היא מעצמה בירידה, כך שזה לא משנה יותר מדי אם זה טראמפ או אם ביידן, סין תשמח לשתף פעולה עם ארצות הברית, כמו שאמר סגן שר החוץ, יולה צ'אנג, אבל שי ג'ינפינג הבהיר שאם היושב בחדר הסגלגל, ימשיך ללחוץ על סין, הם מוכנים לאימות חזיתי. וזהו, גם אני אסיים באיזו בדיחה. לפי הוסי ג'ין הוא העורך של הגלובל טיימס, הם אומרים שבייג'ין מעדיפים את ביידן, בגלל שבייג'ין הם ה-for Biden City. והדבר מימין זה פשוט, שמעתי את הלסת אתמול שראיתי את זה בטוויטר, ה-People's Daily זה הביטאון הרשמי של המפלגה הקומוניסטית הסינית. אז טראמפ, פשוט היה לו בליץ של ציוצים אחרי שהתקשורת אמרו שהוא הפסיד, הוא אמר, I won this election, והם פשוט הגיבו בהה, וסמיילי כופה כזה, תעשו עם העובדה הזו מה שאתם רוצים. הם מחקו את הציוץ הזה, דרך אגב, בדקתי לפני המצגת. זהו, תודה רבה, ואני אשמח גם אם תתייחסו בשאלות לשקף שנוגע לקו-קו-קו. זהו, תודה. טוב, תודה רבה. יש שאלה דומה גם למיקי וגם לטוביה, האם אנחנו צפויים לצעדים במוסקווה או בבייג'ינג אשר בוחנים את הנחישות האמריקאית, נניח אצל הרוסים באזור המדינות הבלטיות שאין להם יתרון למערב, ולגבי הסינים, האם יש בים הדרומי או כלפי טיואן, האם צפויים צעדים מסוג כזה? כן, מיקי. אני חושבת שבאופן כללי, הרוסים לא יעשו דברים כדי לבחון את האמריקאים. התגרות היא לא ערך. השגת יעדים זה ערך. אני חושבת שאפשר להרחיב, המדינות הבלטיות מאוד חשובות, בהחלט הרוסים ינסו להתקדם בכל שלב שבו הם ירגישו שהמחיר לא יהיה גבוה מדי. עכשיו השאלה מה המחיר גבוה מדי ומה הרווח. על אוקראינה שולם מחיר גבוה בינתיים,
אבל הרווח הפנימי היה גם גבוה. אחוז התמיכה הגבוה ביותר שנמדד לנשיא פוטין בעת האחרונה, 93%, אם אני לא טועה, היה מיד לאחר כיבוש קרים, סיפוח קרים. ולכן אני חושבת שיתכנו הרפתקאות, היעד לא יהיה התגרות. היעד יהיה הישגים טריטוריאליים, אסטרטגיים, רווחים אחרים, יוקרה בינלאומית וכו'. בסוף בסוף הכל חוזר לחיזוק הממשל הרוסי וההישארות שלו בשלטון. ולכן כן, ייתכן, אבל לא כהתגרות. טוביה? כן, אז פשוט תיקחו את מה שגברת אהרונסון אמרה ותחליפו את המילה רוסיה בסין, ורוב הדברים האלה הם גם תופסים. בדרך כלל יש נטייה לסין, כשמתחלף השלטון בארצות הברית, לעורר איזו פרובוקציה כזו כדי לבדוק את הנשיא החדש. הפעם כנראה זה לא יקרה, וזה פשוט מהסנטימנט שעולה בכלי התקשורת וגם מהשטח, ואפשר להבין את ההיגיון. סך הכל הם צריכים להתמודד עכשיו עוד 3 חודשים עם טראמפ, מפסיד, שהוא רוצה להשאיר חותם, ויש לו עדיין את פומפאו שם, שהוא מאוד אנטי-סיני, ויש לו שם עדיין כלים מאוד כבדים שיכול להפעיל עד ל-20 בינואר, ואני גם ראיתי עוד פעם את חוסי ג'ין, את האורך של הגלובל טיימס, הוא כתב בדיוק היום בוויצ'אט, שסין צריכה מאוד להיזהר מהתופעות האלה, שלא לסמוך לעיד ולא להביע שמחה ולא לדרוך על הגופה של טראמפ, כך הוא כתב את זה, מפסיק שהוא הפסיד, ודאי לא. היה לו טון הרבה יותר מפויס, וככה נראה גם שהם מעדיפים להתחיל את הקדנציה עם ביידן על רגל ימין, כי באמת יש פה אתגרים עולמיים שהעולם לא התמודד מעולם אף פעם. יש לנו מצב חירום בינלאומי, שזה היה בדמות הקורונה, וסין, עם כמה שהם ישמחו לראות את ארצות הברית מחולקת ומפולגת, הם צריכים את הכלכלה של ארצות הברית חזקה, הם צריכים את הטיסות הלא חזור, הם צריכים להתמודד עם משבר האקלים הזה, שעוד כמה עשרות שנים הולך לגרום לקורונה להיראות כמו טיול בגן, ולכן לדעתי הטון יהיה יותר מפויס, ולא צפויות פרובוקציות, לא בים סין הדרומי ולא בטיואן, אני מקווה מאוד שאני לא טועה, ערן, שאלה אליך, אם אתה יכול לפרט תרחישים ביחסים בין ישראל לארצות הברית, בתחום המסלול הישראלי-פלסטיני, ושאלה שנייה, האם אתה חושב שנשיא ביידן מסוגל להבריא את ארצות הברית מהמחלוקות, אם יש סיכוי לראות אמריקה יותר מאוחדת ופחות מקוטבת? אני אתחיל בשאלה השנייה, תחילה, כי יש לה השלכה מסוימת על השאלה הראשונה. אני חושב שהוא ינסה. בין היתר מבנה שביסוס מחדש של הסמכות הנשיאותית בתוך סביבה פוליטית מקוטבת, הכרחי כדי לחלץ את ארצות הברית מהמלכודת הכפולה של הקורונה מצד אחד והמשבר הכלכלי מצד שני. התברר שלמנהיגות פוליטית יש השפעה עמוקה מאוד על אפילו תוחלת החיים של אנשים, ובוודאי על היציאה מהמשבר הכלכלי שמחייבת השקעות ממשלתיות בהיקפים ענקיים ואחר כך ניהול נכון של סדרי עדיפויות. כל זה מחייב מנהיגות לגיטימית עם בסיס רחב. למה אני מחבר בין הדברים? והוא פחות או יותר זקוק לזה כדי להוציא את ארצות הברית מן המצוקות שהיא נמצאת בהן, כשהתחלואה נמצאת בשיא חסר תקדים, והמשק אומנם קצת התחיל להתאושש, אבל מיס על הכתפיו טריליונים בהוצאות של חוב נוסף. זה מסע ארוך וקשה שיחייב מנהיגות לאומית. והוא לפחות ינסה לייצר את המנהיגות הזאת כמיטב יכולתו, גם מול אותן אוכלוסיות של מידל אמריקה, שרואות באליטות של החוף המזרחי כמעט אויב. עכשיו, זה גם אומר שהוא התרחק לדעתי מהתנגשות חזיתית בסוגיות
שנויות במחלוקת בעיני חלקים גדולים של החברה האמריקאית, וישראל עדיין נהנית בחברה האמריקאית מהעדה מאוד רחבה. כך שברמת הכדאיות עבור טראמפ, בשירות של איזה חזון תעתועים של פתרון עם הפלסטינים, להתנגש עם ישראל חזיתית עכשיו, נראה לעניין נמוך. אני שמעתי את ראש הממשלה נתניהו בתקופה שעבדתי במחיצתו יותר פעם אחת, מצטט את ג'ו ביידן, כהיילישנה אומר, don't get crucified on a small cross. אם אתה כבר הולך להצלב, תצלב על משהו גדול. בשביל לבזבז את זה על קטטה שאין ממנה תוחלת עם ישראל, מבני שהצד הפלסטיני רק תאבונו רק יגבר, כמו שקרה עם אובמה, וסיכויי ההסדר רק התרחקו במקום להתקרב. אז אני חושב שביידן נבון מספיק, וכמובן מחובר מספיק לאינסטינקטים הפוליטיים שלו כדי להימנע מזה. אז מה כן יכול לקרות מבחינת תרחישים? אני מניח שיהיו מחוות מסוימות לפלסטינים. עכשיו, אמר איש מקורב מאוד לביידן, חבר הקונגרס לשעבר ישראל, זה שמשפחתו ישראל מלונג איילנד, שלא יהיה ביטול של חוק טיילור פורס, שאוסר על הממשל האמריקאי להעביר סכומים לפלסטינים כל עוד הם מעבירים כספים למשפחות המחבלים ולאסירים. אז צריך יהיה למצוא איזושהי דרך עוקפת כדי לחדש סיוע אמריקאי לפלסטינים בצורה סמלית, מבלי להפר את הדבר הזה שהוא חוק קונגרס, שאני לא רואה איך מייצרים רוב כדי למחוק אותו מספר החוקים. והדרך למשל לעשות את זה, זה סיוע הומניטרי כזה ואחר. למשל, נדלי לכם רעיון. כרגע הפלסטינים לא משלמים עבור טיפולים רפואיים לתושבי הרשות בבתי חולים ישראלים. זה גורם מצוקה ברשות, וזה אגב לא כל כך טוב גם לבתי החולים שלנו. אם מוצאים, אם כאן יכולים למצוא דרך לפתור את הבעיה הזאת, מיד בעידן הקורונה יכולה להיות לזה השלכה ברורה. הפלסטינים התקשו מאוד לסרב לזה, אחרי שאישיות כל כך בכירה כמו סאיב עריקאת, כן מצאו את הדרך לשלוח אותה להדסה להשפוז. אז הנה, יש דברים שאפשר לעשות, שלא משנים את מאזן הכוחות האסטרטגי, לא דוחפים את ישראל לקבל החלטות שהן לא מקובלות עליה, ויחד עם זה משדרות לפלסטינים שמשהו השתנה ביחס כלפיהם. אפשר לפתוח מחדש את הנציגות הפלסטינית בוושינגטון, לא נעים, לא נורא. אפשר להחזיר לתפקוד את הנציגות האמריקאית מזרח ירושלים, כבעצם סוג של נציגות מול הפלסטינים, גם לא סימפתי, לא כל כך מזעזע מבחינתנו, אפשר לחיות עם זה. להניח את היסודות למסע ומתן עתידי, זה כבר מלאכה הרבה יותר מורכבת. אני לא מעריך שזה יהיה מרכזי בסדר העדיפויות בחודשים הראשונים. גם ככל שאני יכול לשפוט, גם אנשים בצד, אותו צד של הספקטרום, שמאוד היו רוצים שזה יקרה, מבינים שלא זאת העדיפות הראשונה של טראמפ. של ביידן. סיימת, אירן? עכשיו, רק עוד דבר אחד. אם ישראל תשכיל להניח על השולחן בצורה קונסטרוקטיבית את אותם אלמנטים שצריך לשמר מתוך המורשת של מסמך טראמפ, כמו שקוראים לו, או האלטרנטיבה שהממשל הזה היוצא הציב לדרך שבה קודמיו ניסו לנהל את התהליך, יכול להיות שיצמח מזה איזושהי עמדת ביניים שתפתח אפשרויות חדשות במעלה הדרך, ברגע שהפלסטינים יבינו ש אכיפה של פתרון על ידי המערכת הבינלאומית לא הולכת לקרות, גם לא בממשל ביידן. עד כאן. יש פה שאלה שמראה, כן, לחי ולאמנואל, על יחסי אירופה-טורקיה, או יחסי טורקיה בנאטו. האם המתיחות הנוכחית, במיוחד בין צרפת וטורקיה, והפוטנציאל של האיום הטורקי להציף את אירופה בפליטים, האם המתחים מסוג כזה יביאו לדרישה אירופאית או
ההחלטה של ארדואן לעזוב את נאטו. הלוואי הוא יעזוב את נאטו, משום שאין מנגנון בתוך הברית כדי בעצם להדיח מדינה מברית נאטו. לפחות המסע ומתן שהתנהל בלי סוף בעבר על צירוף אפשרי של טורקיה לאיחוד האירופאי מעולם לא הושלם וגם מעולם לא התנהל בתום לב, אבל לפחות הוא רק חלק מנאטו ולא מהאיחוד האירופאי, זה חצי נחמה. אי אפשר בעצם להוציא מדינה בכוח מן הברית, ולכן זה יוצר מצב בלתי אפשרי בשביל האירופאים, בשביל האמריקאים. יש עכשיו מתח רב בין טורקיה לבין עוד שתי מדינות חברות בנאטו, יוון וצרפת, עם ספינות צרפתיות שנשלחו לשם כדי בעצם לשמר על המים הטריטוריאליים של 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 יוון. וכמובן שטראמפ, גם טראמפ, עם כל הרטוריקה גם שלו וגם של פומפאו, לא הצליחו למנוע מארדוגן מלרכוש את הטילים הרוסים נגד מטוסים. האם יש קולות באירופה שקוראים להוצאת טורקיה מנאטו? הם יכולים לקחו לזה, זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, יש קולות שקוראים... האם יש מאמרי מערכת בעיתון, כלומר יש איזושהי עדות ל... מאומה פוליטית. האווירה נגד, האווירה באירופה על נגד, היא מאוד אנטי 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 ארדוגן, במיוחד בצרפת, משום שהוא מממן תאים קיצוניים מאוד בתוך צרפת, תאים מוסלמים שמקרון סגר אותם עכשיו. זאת אומרת, זה לא רק האימות, כמעט אימות, זאת אומרת החזית בין צרפת לבין טורקיה במזרח הים התיכון, זה גם המימון שארדוגן מעניק לתאים קיצוניים בצרפת ושמקרון סגר. לכן דעת הקהל היום בצרפת במיוחד, באירופה בכלל, הוא מאוד עוין כלפי ארדוגן, והשאלה הגדולה תהיה האם המנהיג הגרמני הבא יהיה יותר מפויס כלפי ארדוגן או פחות, כי בכל זאת לגרמניה יש היסטוריה של יחסים מיוחדים עם טורקיה, אבל בצרפת כרגע, בוודאי שגם אחרי הציור הזה בשארלי אבדו לפני שבועיים, על ארדוגן, אז כנראה שארדוגן לא מודע לכך שיש מדינות בעולם שהנשיא לא מכתיב לעיתונים מה לפרסם, הוא כנראה לא מבין את זה, אז הוא חושב באמת שמקרון ביקש משארלי אבדו כנראה לצייר את ארדוגן בתחתונים, כפי שאולם ראיתם בעמוד השער של שארלי אבדו, אבל אי אפשר כאמור להוציא אותו מנאטו, אבל האווירה והדת הקהל היום בצרפת היא מאוד אנטי ארדואן. אני גם מבקש להתייחס לנקודה הזאת. ארדואן כרגע רוצה להפוך את הבעיה הזאת עם צרפת לעניין פרסונלי מול מקרון. יותר הוא מתייחס לדמותו, לאישיות של מקרון, והוא מנסה לעשות דמוניזציה עליו. מה שבעצם מטריף את ארדואן זה מה שכבר דוקטור נבון הזכיר, מה שדוקטור נבון אומר ש... אימנואל הזכיר, שזה מה שהוא אומר, תאים קיצוניים בטורקיה הם נראים לעין הטורקי כקהילות מוסלמיות בחול. בטורקיה יש איזשהו גוף בשם רשות לענייני הדת, ולרשות לענייני הדת יש איזושהי נטייה לשלוח אימאמים, אנשי דת, לחול, במיוחד לצרפת, לגרמניה. למשל בצרפת, בבורדו, בסטרסבורג, בליון ובפריז, יש להם בתי קהילה ומסגדים, וטורקיה מזרימה שם המון כספים, ובאמצעות אנשי הדת האלה, הטורקים בעצם יכולים להשפיע על הקהילות הטורקיות, שמספרם, כפי שאנחנו יודעים, מגיעים למיליוני אנשים. אז בסופו של דבר, ארדואן מאוד חושש שההחלטה של מקרון תהפוך להיות איזושהי החלטת דומינו, וגם מדינות אחרות, למשל גרמניה, אם הם עלולים לקבל את התוצאות, את
סליחה, את ההחלטות, ההחלטות של מקרון, אז זה כמובן נזק מאוד רציני לארדואן, ואני לא חושב שארדואן יישאר בשקט, הוא, יש לו בסופו של דבר איזשהו כלי שאני גם מתאר לעצמי שגם המנהיגים האירופאים לוקחים בזה בחשבון, מיליוני טורקים נמצאים ברחוב האירופאי והם עלולים לגרום תסיסה ברחוב האירופאי, אני מציע שניקח את זה בחשבון וברצינות רבה. בנוגע לנאטו, כפי שאתם אמרתם שאין איזשהו מנגנון, אבל יתרה מזאת, בואו לא נשכח כיצד טורקיה הצטרפה לנאטו, טורקיה פשוט הקריבה חייליה בקוריאה כדי לקחת את המטריה המערבית מול רוסיה, כמובן מיקי יודעת היטב שאימפריה העות'מאנית ואימפריה הרוסית נלחמו זו בזו, אם אני לא טועה, 13 פעמים, ותמיד מיקי ניצחה את חי, תמיד הרוסים ניצחו את הטורקים, כן? אז בסופו של דבר, בזיכרון הקולקטיבי של אימפריה העות'מאנית, ושל טורקיה, של ימינו, רוסיה תמיד נתפסת כאיזשהו אויבת של טורקיה, אפילו אם אין איזשהו לחימה, אוקיי? אז לאן אני חותר? אני חותר, אפילו אם אנחנו רואים איזשהו חיכוך בין טורקיה לנאטו, ברגע שיש איזשהו חיכוך בין רוסיה לטורקיה, טורקיה פתאום זוכרת ונזכרת שהיא חברה בנאטו, ראו בבקשה את הסכסוך באידליב, פתאום הם אומרים, אופ, גוואלט, אנחנו גם נאטו, בבקשה, תיתנו לנו את היד, וזה האמריקאים גם, בואו לא נשכח, אנחנו אומרים שטורקיה פועלת גם בלוב, גם בנגורנו-קרבח, גם במזרח ים התיכון, גם בסוריה, אבל כשאנחנו מסתכלים לזירות האלה, בבקשה בואו נסתכל, בלוב טורקיה פועלת נגד אינטרסים רוסיים, אני חושב שארצות הברית מאוד שמחה מזה. בסוריה טורקיה נכנסת לזירה עוד הפעם נגד אינטרסים רוסיים, אני חושב שעוד הפעם ארצות הברית מאחורי קלעים מחייכת. וגם אפילו בקווקז, למרות העובדה שאנחנו מדברים על ארמניה והיא מדינה נוצרית וכו' וכו', אבל בואו לא נשכח ממלחמת העולם הראשונה, לראשונה טורקיה נכנסה לחצר האחורי של רוסיה ולא הורתעה מהדוב הרוסי וגם עושה בעיות לרוסיה בקווקז ומנסה להיות חלק בלתי נפרד של ה... תהליך המסע ומתן בין אזרבייג'אן לארמניה, כן? מה אנחנו מבינים פה? אני גם חושב, אני לא מומחה לענייני ארצות הברית, אבל אני גם חושב שוב, מאחורי הקלעים האמריקאים בטח מחייכים, אוקיי? אז בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים שטורקיה יוצאת להרפתקאות, וזה לא בהכרח מרגיז את האמריקאים, זה ממש לא. אבל זה גם לא אומר שטורקיה, ברגע ש... מאתגרת את יוון ואת נאטו, זה לא אומר שטורקיה נכנסה לגוש הרוסי, נסתכל רק לפני כשבועיים, הטורקים חתמו על הסכם, על המחירת התחמושת עם האוקראינים. מה זה אומר? טורקיה משחקת באותו הזמן בכמה חתונות, על מנת למקסם את האינטרסים שלה, ואם אני חייב להתייחס לנאו-אוסמאניוס, ובזה אני אסיים, אפרים, אל תדאג, אני רואה מהעיניים שלך חי... תפסיק כבר. בסופו של דבר, ארדואן כרגע עושה חיקוי, הוא בעצם מחכה, הוא מחכה את עבדול חמיד השני. עבדול חמיד השני, ברגע שאנחנו מסתכלים למדיניות החוץ שלו, כדי למקסים את האינטרסים שלו, אז הוא בעצם רקד בין הרי בירה של אירופה, כדי למקסים את האינטרסים העות'מאנים, זה אותו הסיפור גם פה, ארדואן רוקד בכמה חתונות באותו זמן כדי למקסם את האינטרסים הטורקיים, תודה רבה. אפרים, מותר הערה? בבקשה. בבקשה. חי צודק. אבל לא להושיב את הטורקי לכיסא הנמוך, בבקשה. למה לא? חי צודק, וגם התיאוריה הזאת שהאמריקאים יושבים וצוחקים מאחורה, מתכתבת בדיוק עם כל החששות הרוסים הכי חמורים, שארצות הברית היא בעצם הגורם המניע מאחורי כל מיני תהליכים, במיוחד בחצר האחורית הרוסית, למשל הקווקז,
ובכל מקום אחר שמיועדת בעצם להחליש אותם. המהלכים האלה מיועדים להחליש אותם. ביידן מסוגל לחשוב בצורה כזאת, ערן? אני חושב שביידן קודם כל בוחן את הדברים כרגלו דרך הפריזמה הפוליטית הפנימית האמריקאית, ששם יש משקל לא קטן ליוונים ולארמנים, בייחוד במדינות דמוקרטיות מסורתיות, בקליפורניה, בניו יורק, במסצ'וסטס. מבחינה היסטורית, אתם זוכרים אפילו שהיה מועמד יווני לנשיאות ארצות הברית. בוקקיס. מהדוקקיס ב-88. אז קודם כל יש כאן מרכיב פוליטי. מעבר לזה, טראמפ התבטא במהלך הקמפיין, כמו שראינו, בנושא הטורקי בצורה די חריפה. ובעניין הזה, וכאן קורה דבר מעניין, אנחנו עוד לא יודעים לאן תלך הגישה של טראמפ, של ביידן בניגוד לטראמפ מול מצרים וסעודיה. אבל הוא כבר ברך על הסכמי אברהם עם איחוד האמירויות. לאיחוד האמירויות יש משקל לא קטן בשיקולים אמריקאים, בוודאי בכל מה שנוגע לקרן העצומה של ההשקעות שיכולה להשפיע לכאן או לכאן, מצב משק האנרגיה וכן הלאה. והאמירויות לגמרי בפינה האנטי-טורקית עכשיו. הן מחוברות גב לגב עם מצרים, יוון, ישראל, המחנה הזה, וזו נקודה מאוד מעניינת שביידן ואנשיו יצטרכו להביא אותה בחשבון כשהם מעצבים את המדיניות מול טורקיה. אז זה נכון שדי נחמד לראות את הטורקים מתקדשים עם הרוסים ברוב המקומות, אבל יש נקודות שבהן ידידות מסורתיות של ארצות הברית, כמו ישראל, מצרים ואיחוד האמירויות, נמצאות באותה פינה כמו הרוסים, למשל, בלוב. אז החיים מסובכים, וצריך לקבל החלטות לא פשוטות, ואני לא בטוח שבכל פינה, דווקא הראייה של רוסיה כאויב, היא זאת שתכריע. יש מקומות שכן, ויש מקומות שלא. הולכת להיות דרמה מאוד מעניינת לגבי סוריה, המדיניות כלפי סוריה. ג'ים ג'פרי, שהוביל מדיניות פרו-טורקית עקבית בהקשר הסורי, הדסקאי הסורי של ממשל טראמפ, הודיע כבר שהוא עוזב, ויש, אני לא אופתע לראות תפנית ביחס כלפי הלגיטימיות של הפעילות הטורקית, גם בזירה הסורית, בממשל החדש. טוב, אני חושב שראינו הערב שהעולם מסובך ומורכב, ואני מודה כמובן לחוקרים שלנו על השתתפותם במושב הזה. תודה למאזינים, למסתכלים, וכל טוב, ונתראה באירוע נוסף של מכון ירושלים לאסטרטגיה לביטחון. לילה טוב, מירושלים. לילה טוב, להתראות. לילה טוב לכולם, ותודה על ההשתתפות.